שלום וברכה, שלום הרב מדן. שלום וברכה, שלום הרב אבנו. השבת אנחנו קוראים את פרשת שלח, פרשה עגומה וקשה, שבעקבות חטא המרגלים נגזר על עם ישראל להישאר 40 שנה במדבר, ואחר כך אנחנו קוראים קצת דברי נחמה, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם, ויש כאן את פרשת הנסחים, אחר כך אנחנו חוזרים לבעיות עם המקושש, ואז בסוף הפרשה נוחתת עלינו out of the blue, out of, מתוך התחלת, נוחתת עלינו פרשת ציצית, ואני רוצה לשאול מה עניין ציצית לפרשתנו, מה הסיבה של פרשת ציצית, האם היא מתקשרת לפרשה, איך היא בכלל קשורה במדבר פרק ט' ו'. כן, שאלה נכונה, הפרשה מתקשרת, אני חושב מקרא נדרש גם לפניו וגם לאחריו. וקודם כל נראה במה הוא נדרש לפניו, ואני חושב שזאת האמירה של המקושש, שדיברנו עליה בזמנו, והטענה, אנחנו קיבלנו את כל המצוות, למען יאריכון ימיך על האדמה אשר השם אלוהיך נותן לך, הייתה כאן ברית של תן וכך, אנחנו נקיים את המצוות והקדוש ברוך הוא ייתן לנו את ארץ ישראל. אם הוא לא נותן לנו את ארץ ישראל, אז מה אנחנו צריכים לקיים את המצוות? ואז הוא הולך לקושש עצים ביום השבת. הטענה הזאת אגב היא טענה שנשמעת בצורה אחרת, כמובן לא בצורה המרדנית והמטריסה של המקושש, אבל היא כבר נשמעה מפי הרמב"ן בפרשת ויצא. טענה שיעקב יכול היה לקחת שתי אחיות, למרות שהאבות קיימו את התורה, כל עוד הוא לא היה בארץ ישראל, ברגע שבא לארץ ישראל, אז אחת מהם הייתה באמת צריכה למות, וזה לדאבוננו מה שקרה לרחל. אבל הקשר הזה בין המצוות לבין הארץ, והפיכת כל המצוות למצוות התלויות בארץ, יש בדבר הזה היגיון כשלעצמו, ואני חושב שכתשובה למקושש, נאמרת כאן פרשת ציצית עם אמירה ברורה. בכל מקום שאתה הולך עם הבגדים שלך, שם אתה מחויב לכל המצוות. וגם אם אתה יוצא לגלות, וגם אם אתה נשאר במדבר, וגם בכל מקום שאתה נמצא, הבגד שלך עליך, והוא מזכיר לך שעליך לקיים מצוות בכל מקום שאתה נמצא. אינני יכול להתעלם גם מהקשר של הפרשה הזאת לפרשה הבאה עלינו לטובה, לא לגמרי לטובה, אבל פרשת קורח, ושחזל אומרים מאיכן יצא קורח, יצא מפרשת ציצית, הרי הוא מתחיל ככל העדה כולם קדושים, מאיפה הוא יודע את זה? משום שבפרשה שלנו כתוב למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי ואתם קדושים לאלוהיכם, וחזל שמו בפיו את השאלה אם תלית שכולה תכלת חייבת בציצית, וזאת בעצם אמירת הקדושה שבא כאן ולא פחות ולא יותר, בא לומר לנו שבעצם כל העדה כולם קדושים, ושמבחינה מסוימת זו עדה שלמה של ממלכת כהנים, והפאר והפסגה של בגדי הכהן הגדול, כי נזר שמן משחת אלוהיו, עליו אני השם, הנזר זה כמובן הציץ, שכתוב עליו קודש להשם, ושהוא הביטוי להשראת השכינה על הכהן הגדול, שכתוב שם קודש להשם, נאמר על הציץ, והציץ הציץ זהב טהור קודש להשם, ושמתה אותו על פתיל תחלת אל מול פני המצנפת תהיה. כלומר גם ציץ וגם פתיל תחלת, וכאן אנחנו מוצאים ציצית עם פתיל תחלת, זה ברור שזה בא לומר באמת וייתם קדושים לאלוהיכם, או ככל העדה כולם קדושים, או כולם הממלכת כהנים, ואנחנו ממשיכים בכך את בגדי הכהן הגדול, וכל הקדושה מה שהיא מחייבת אותנו, ובוא נגיד אפילו לא נכנסנו לארץ. יתר על כן. וזאת אני חושב נקודה מרכזית, איך הציצית מזכירה את כל מצוות השם. טוב, אני יודע בדיוק איך היא מזכירה איסור אכילת שרצים, אני לא בדיוק יודע. בפשטות היא מזכירה מצווה אחת, והמצווה הזאת היא נזכרת כאן, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם,
כלומר היא מזכירה את אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים למען יאריכון ימיך על האדמה של השם אלוהיך נותן לך. כלומר את התנאי הזה, מצוות אנוכי השם אלוהיך כוללת בתוכה את כל עשרת הדיברות, זה דבר שניתן להוכיח ממקומות רבים בתורה כמו פרשת קדושים. עשרת הדיברות, כבר לא אני צריך לומר, כבר אומר את זה הרס"ג בספרו, כוללות בתוכם את כל 613 המצוות. כך שזיכרון המצוות הוא מכוח זיכרון מצווה אחת, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, וכאן לכאורה אין לנו מנוס מללכת למה שאומרת הגמרא, תכלת דומה לים, ים דומה, תכלת דומה לעשבים, עשבים דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסי הכבוד, מזכיר לישראל את אביהם שבשמיים. כלומר הפנייה הזאת, בוא תסתכל על השמיים, רגע, ותראה, אתה רואה את האחד, השמיים כולם כחולים, כשאתה מסתכל כאן בארץ, אתה רואה צבע אדום של פרחים, צבע ירוק של שכח, אתה רואה כאן צבע אפור או בז' של שבילים, אתה רואה צבע לבן של בניין, אתה רואה את כל הצבעים, אתה מסתכל לשמיים, שמיים כל כך כחולים, אחד, אתה רואה שם את האחד, והאחד הזה, ריבונו של עולם, תורה שלמדתי ממורי ורבי הרב יואל בן נון את הדבר הזה, איך מסתכלים על השמיים ורואים השם אחד ושמו אחד, והוא שהוציאנו ממצרים, ושם נתחייבנו בכל המצוות. יפה, אני רק ברשותך אוסיף עוד מילה אחת, אני חושב שגם יש קשר הדוק בין הציצית לחטא המרגלים, כמובן המילה הבולטת היא... תטורו. אבל גם הביטוי וראיתם, שהמרגלים כל הזמן מדברים על ראינו, הם רואים רק דברים שליליים, רק דברים רעים, לידי הענק ראינו שם ראינו באנשי מידות, כל פעם שאומרים ראינו זה משהו רע, והציצית בא לומר שאם רואים וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, אז גם זוכרים את השם ולא מסתכלים רק בעיניים של פחד ויראה, אלא מתוך מבט של אמונה, ואז הציצית היא באיזשהו מקום תיקון לחטא המרגלים. הייתי אומר שאם המרגלים היו הולכים עם ציצית, אולי הם לא היו... הם הולכים עם ציצית, הם נזכרים. כן, יפה, יפה, שבת שלום וברכה.